שלושתם. לא, את שלושתם. זה אומר. ליאור נרקיס, עומר אדם ממיציקלה ונאור אורמיה. זהו. יאללה, חיים שלי. יאללה, מישאל, כפיים, כפיים. שלוש, ארבע ו... אפילו שככה פתאום זה נגמר, חשבתי שעוד נדבר. עשית את עצמך לא שומעת, נתת לי להתפורר. מתוך הרמת השברים שבלב, חשפתי את מה שנשאר. מיליון פעמים כבר אמרתי אוי, יותר מזה אי אפשר. עומר אדם. או תגידי, מי יכול לאהוב אותך יותר? תגידי, אם יש עוד אהבה במקום אחר. תגידי, כבר ניסיתי הכל, זה לא עובר. תגידי לי רק אם אפשר לאהוב יותר. עומר אדם. היא תקרא לה עם עומר אדם. מה שהוא קרה לי, ממבט אלייך, הגומות המתוקות, ועיני הדבש. ככה התאהבתי, באתי לחייך, כמו נולדתי פתאום, עוד פעם מחדש. פשוט מלאב, אני נמשך, לימים של אושר לאהוב אותך. קסם, אני קורא לך קסם, כי אתה הרי בעצם עולם יקר, החלום שלי. נאורמיה. ואני כבר לא... סיפרו לי עלייך, שבזמן האחרון קצת מלך. אמרו לי שאת עייפה ואת כבר לא מדוכדכת. אתן את כוחי וימפה לכל מחובייך, וחמה ליבי משתוקק עוד כרוך אחרייך. מה שאת צריכה זה אני, או שתלך יד ותשתני, ותלך יד של אהבה אחרת. שמולי! ביופייך כבשת את כל כולי. עם השפתיים. אדם מושלם.